יונית, יונית. איזה כיף ששוב נפגשים, אה? התגעגעת אליי, רואים. מה נשמע יד? אדרנלין. וואו, מצודי כל חצי שנה בחירות. דש לו קושמרו. יגיע. שלוש, שתיים, אחד, קיו. דבר כזה עוד לא היה מעולם. מי היה מאמין לפני חצי שנה ששוב נהיה כאן בערב הבחירות של ישראל? אני הייתי מאמין. היי, מה קורה חבר'ה? איזה קטע. שומח! החדשות בארץ נהדרת, בערב הבחירות של ישראל.